מה קרה, נעמי? מה? את מתחבאת? מה לפתוח? את רוצה לפתוח את הבקבוק? כן. למה? הנה, ויקה. הנה, עכשיו היא באה. נעמי כבר פה מנסה לפתוח את הבקבוק. מה את רוצה לפתוח? אבל נעמי הרבית פה את הבקבוק שלך, הנה. מה זה? זה הבקבוק שלך שם. שלום. תגידי שלום. נעמי. נזלת? נעמי כבר יודעת שהיא צריכה לבד לתת לך את בגבון לנזלת. לא, אחד מספיק, אחד מספיק, נעמי, אחד מספיק. אחד מספיק. הנה אמא. אולי כדי שאני אשים מכנסיים לפני שאני יורדת. הלך, נעמי. נעמי, איפה אמא? איפה אמא? אמא למעלה, נכון? הנה, כולם מחכים לאמא. Crisis averted. אתם מוכנים? תראה, מביאה לי את ה... את הנעלי בית. תודה. אבל אמא צריכה איכשהו לשבת, כי אמא לא יכולה לשים כבר מהאוויר. אמא קנתה ספה, אבל יושבת על ה... על ה... על ה... כן, לא חשבתי על זה אפילו. אני אפילו לא חשבתי שיש לי אופציה עכשיו לשבת על הספה הזאת. נעמי, אולי מספיק עם המגבונים? נעמי, מספיק, נעמי. זה מגבונים מאוד יקרים. וכל אחד שקל. ופה יש שלוש. מה חשבת? פה שלוש. שלוש? את רוצה להתלבש? לא. לא, למה לא? מה? את רוצה שתוציא מזלת? יש לך מזלת? בוקר טוב לבלוגמס, בוקר טוב לבלוגמס יום ארבע. איפה היא נפתחה הדלת? באיזה שעה התעוררה היום בלילה? בארבע? שמתי בלילה. היא היום התעוררה בלילה ופשוט אמרה... זה מה שהיא אמרה, איזה חצי שעה ברצף. משהו דלת, דלת. אז אנחנו עכשיו בדרך לגן, לשים אותה ו... איפה נפתחה הדלת? ככה. קיצר, אנחנו עכשיו בדרך להקפיץ אותה לגן ואני הולכת לעבוד כרגיל, אבל אני רוצה באיזשהו שלב, אולי יותר מאוחר ביום, לקפוץ לסופר פארם, כי אתמול עשיתי, וואי, יש פה ממש שמש, תכף אנחנו ניסע, אני אחזור אליכם. אז הקפצנו את נעמי לגן ואז חברה שלי תפסה אותי ודיברנו איזה רבע שעה בחוץ, ואז שכחתי כבר על מה דיברתי. נראה לי שדיברתי על זה שאני צריכה לנסוע באיזשהו שלב לסופר פארם היום, כי אתמול ישבתי ועשיתי את הרשימה של מה אני צריכה לתיק הלידה שלי, ויש כל מיני דברים שאין לי בבית. אפילו אין לי למשל מוצצים של 0 עד 3 שנראה לי שכדאי לי לקנות, ואני צריכה לקנות גם את התחתונים החד פעמיים האלה. נראה לי יש את זה בסופר פארם. היה את זה גם במוצצים, אבל בסופר פארם נראה לי הגזרה שלהם הייתה לי יותר נוחה בלידה הראשונה, אז אני גם צריכה לקנות את זה, ועוד כמה פיצ'יפקס כאלה קטנים, אני לא זוכר בדיוק, אבל עשיתי לעצמי רשימה ביומן שלי, אז זה בגדול מה שאני צריכה לעשות עכשיו, לא עכשיו,
כאילו, עוד חלק השני של היום. וזהו בינתיים, זה ככה עדכון ביניים, שלנו בוקר טוב. וחג, קודם כל חג חנוכה שמח זה מן הסתם, אבל גם יש חופש עכשיו לזה, לילדים, נכון? אז שיהיה לכם חופש שמח, ותבלו ותהנו, ושיהיה לכם כיף, ותצפו בכל הוולוגמס עכשיו, יהיה לכם זמן לראות את כל הוולוגמס. תקשיבו, נכנסתי עכשיו למייל שלי, וקיבלתי איזשהו פרומושן כזה מ-iHerb, ואני בהלם, כי בחיים לא היה דבר כזה ב-iHerb. הם כותבים שמי שמצטרף, כאילו מי שלקוח חדש, מקבל 20% הנחה ברכישה הראשונה. כאילו שווה לפתוח חשבון חדש, ואם יש לכם כל מיני פריטים שאתם רוצים להזמין, פשוט להזמין מהחשבון החדש או משהו כזה, באמת. $20, תקשיבו, אני קונה ב-iHerb, אני חושבת מאז שיש לי את הערוץ, יש לי אותה מ-2014, המון זמן אני קונה ב-iHerb, זה אתר שקניתי בו הכי הרבה ever, ובחיים שלי לא ראיתי פרומושן כזה. כאילו בחיים שלי לא ראיתי שמביאים 20% הנחה ללקוחות חדשים, כאילו בכלל בשום אתר לא ראיתי דבר כזה, זה ממש מגניב. הם גם שלחו לי לינק שאני יכולה כאילו לתת, אז אני אשים לכם אותו למטה. אם יש לכם איזשהו סל שעשיתם עם כל הדברים שאני מראה לכם מ-iHerb כל ולוג שני, אז שווה שתבדקו את זה, כי אתם יכולים לקבל 20 דולר, אמרתי אחוז, 20 דולר הנחה. אני לא יודעת אם זה כאילו, אני לא רואה שכתוב פה איזשהו מינימום או משהו, אני לא יודעת, אבל תנסו, נגיד אם יש לכם סל ואתם לקוחות חדשים או שתפתחו חשבון חדש, תיכנסו כאילו דרך הלינק הזה ותלכו לסל קניות ותראו אם זה יתעדכן לכם, ותרשמו לי למטה, כי זה ממש מעניין אותי, כי באמת 20 דולר הנחה, אני בחיים שלי לא ראיתי דבר כזה. אז כן, תעדכנו אותי בתגובות אם אתם עושים הזמנה. הוא זז מלא, אבל אני אף פעם לא מצליחה לתפוס אותו במצלמה. כל פעם שאני פותחת את החולצה ומנסה לצלם גם בטלפון כדי לשלוח בקבוצה של המשפחה, אני פשוט לא מצליחה. אולי אם נהיה בשקט, אז אולי יזוז קצת. כי עכשיו, הנה, אתם רואים, אתם רואים? כי הוא היה די פעיל עכשיו. אני אנסה לתפוס אותו, אולי בפעם הבאה שהוא יהיה פעיל. יואו, הוא זז לי מלא, אבל כל פעם שאני מנסה לצלם זה פשוט הוא כזה לא, אני לא מעוניין. אין, לא יעזור. הקטע הוא זה שכשאני נגיד סוגרת את ה... אני עושה לו חושך כביכול, אז רק כשהוא בחושך אז הוא מתחיל לזוז. נגיד ככה, אם אני אתן לו כמה רגעים. הנה, עכשיו הוא בעת, אבל אוף, לא רואים את זה במצלמה. וזה ממש מבאש שלא מצליחה לתפוס אותו אף פעם בועט, כי הוא עושה לי ממש מסיבה, כאילו מסיבה בבטן, אבל אני אף פעם לא מצליחה לתפוס את זה. אני אנסה אולי בפעם הבאה שהוא יהיה ממש ממש פעיל, אני אנסה לצלם את זה בשושו, ואולי לא לדבר בכלל כדי שהוא לא יתבייש פתאום ויפסיק לזוז. יואו, אתם הורגים אותי מצחוק. אני עכשיו פרזמתי סטורי שבגלל שהיום הילדים יצאו לחופש, אז שאלתי אם אתם רוצים שאני אפרסם אולי באזור 12 כזה, בגלל שמלא אנשים בבית וזה, אז אולי כדאי שאני אפרסם יותר מוקדם. ואז אמרתי שגם לטובת האימהות או אנשים שעובדים שכן רוצים לראות את הוולוג שלי, אז נפרסם אותו בשעה 12, בשביל ש... כי אני יודעת שכאילו הרבה אנשים יוצאים לאכול בשעה 12, ואז אני אוכל להעביר איתם את הזמן. ואמרתי שזה בסדר, כי הוולוג שלי הפעם הוא רק 17 דקות, והוא לא כזה ארוך חצי שעה כמו תמיד. ואז אני מקבלת מכם עכשיו מלא הודעות באינסטגרם של לא, מה זה, למה רק 17 דקות, זה קצר, תאריכי וזה. אז אני לא יכולה לרצות אף אחד, או שאני עושה את זה חצי שעה ואז אני מקבלת תגובות של וואי, זה כזה ארוך, אולי תקצרי. ואז כשאני עושה כאילו ולוגים קצרים, אז אנשים מתבאסים, לא, אבל אנחנו רגילים שהוולוגים של חצי שעה, אז אני לא יכולה באמת כאילו לרצות אף אחד. אז כמו שאמרתי אתמול בסוף הוולוג, אני פשוט מצלמת, וכמה שזה יוצא, זה יוצא. זה לא שאני עומדת עם סטופר ואני אומרת, טוב, היום אני צריכה לצלם תוכן של חצי שעה, אז אני אפתח את המצלמה יותר. זה באמת לא עובד אצלי ככה. אני רואה משהו מעניין, ואז אני פותחת את המצלמה. אם לא יותר מדי דברים מעניינים, אז אני לא מצלמת, ואם יש הרבה דברים מעניינים, אז אני מצלמת הרבה. ויכול להיות שבסופי שבוע הם יהיו אפילו קצת יותר ארוכים, או אני לא יודעת. זה באמת, באמת, באמת לא תלוי
כאילו, זה כן תלוי בי, אבל זה לא תלוי בי, כי אני פשוט מצלמת את היום שלי, וכמה שזה יוצא, זה יוצא, אז אני לא יכולה לרצות את כולם, אז אם זה יוצא קצר, אני מצטערת, ואם זה יוצא ארוך, אז אני גם מצטערת. תכלס, אני לא מצטערת בכלל, הכל בסדר, כמה שזה יוצא, זה יוצא, וכל עוד אני נהנית לצלם את זה, ואתם נהנים לראות את זה, אז כולנו נמשיך להיות חברים, והכל בסדר. אין, רק אני מדליקה את המצלמה ומפסיק. טוב, עכשיו אין מצב שלא רואים שהוא כולו בצד הזה. כאילו פה אין, בקושי יש משהו. והוא כולו. יול, מה אתם רואים? תרשבו לי בתגובות אם אתם רואים את זה. אתם רואים שכאילו הוא כולו פה, זה הטוסיק שלו, אני חושבת. כי עם הראש למטה זה הטוסיק או הגב. פה אין כלום. יחסית אין כלום, כן? כאילו, יש פה פחות. שהבטן שלי באה בזווית ככה עכשיו. יהיו רואים את זה ממש טוב במציאות, אבל ממש זה לא עובר טוב במצלמה. טוב, אני רוצה להראות לכם איך אני מכינה את המרק בצד. מרק פטריות שלי. זה מרק ממש ממש טעים. הוא ממש ממש פשוט. הוא לוקח ממש כולם עבודה. זה רק צריך כאילו לחתוך את הכל. קוסטה מתה על המרק הזה, נעמי אוכלת את המרק הזה, אני מתה על המרק הזה, זה מרק פשוט מושלם לחורף, יש לו, אני את האמת מכינה אותו גם בקיץ, אני, טוב, אני רוסיה, אני אוכלת מרקים all year round, אבל הוא ממש ממש מתאים לחורף, כי הוא מין כזה, אני מוסיפה בו גם קצת שיבולת שועל, כאילו כזה יחסית כבד, כזה מתיישב טוב בבטן, כאילו כבד בקטע טוב, אז אני רוצה להראות לכם איך אני מכינה אותו, ממש ממש זריז, בגלל שאנחנו באמצע הוולוגמס ובאמת שאין לי זמן, אני ממש אשמח אם מישהי או לא יודעת מישהו, מי שרואה, מי שצופה בסרטון הזה, תעקבו אחרי המתכון ותרשמו אותו בתגובות ואני אשים עליו ואני אנעץ אותו משהו ואני אוסיף אותו לתיבת המידע, לא יודעת, כי אני פשוט יודעת שלא יהיה לי זמן לשבת ולהיזכר מה וזה ולרשום לכם מתכון, אז אם מישהו יכול בבקשה לעקוב אחרי המתכון שלי, לרשום אותו בתגובות ואז אני אנעץ אותו, זה ממש מה שיעזור לי. אז בואו נראה לכם איזה מרכיבים אתם צריכים. אז זה המרכיבים הבסיסיים, יש פה בצל מבצל אחד גדול או שניים קטנים, לא משנה, תפוח אדמה, פשוט שום, אפשר גם לקטוש, זה בסדר, זה משהו כמו חצי ראש של שום, אפשר יותר, אפשר פחות, זה תלוי בכם. פטריות שמפיניון זה שתי סלסלות כאלה, זה בדיוק, הם היו פה, אז זה שמפיניון, מה שקונים בכל חנות. גזר משני גזרים או פשוט גזר אחד גדול, ולרוב אני מוסיפה גם סלרי, אבל פשוט לא היה לי, אז אם אתם רוצים פשוט תוסיפו את זה. ואני משתמשת, את האמת, כל פעם זה אצלי זה משתנה, זה לא, כאילו נגיד הפעם קניתי מה זה, זה מה הייתה, כי אין לי מושג מה זה, אני כל הזמן קונה כל מיני, פשוט שיהיה וריאטי כזה בסוגים של הפטריות, אני כל הזמן קונה משהו אחר, זה יכול להשתנות כל הזמן, אז זה שיטאקי היום ומאי טאקי, ואני פשוט שמה אותם פה במים, כי הם צריכים, במים רותחים, והם צריכים כזה לספוג את הטעמים ולא לזרוק את המים האלה, כי כמובן שאנחנו נשתמש בהם, זה כמו ציר פטריות יוצר לנו. אז בואו נתחיל עכשיו את המרק שלנו. טוב, אז הוספתי שמן זית, את האמת אני ממש אוהבת להכין את המרק הזה על חמאה, אבל זה מה שנשאר לי מהחמאה, אז אני עדיין אוסיף אותה, אבל באמת אתם לא חייבים, כאילו מי שרוצה לשמור את המתכון הזה בתור פרווה, אז זה בסדר, פשוט ישתמשו בשמן זית, זה ממש בסדר, הפעם אני פשוט משתמשת בשניהם, כפי שאתם יכולים לראות זה כבר ממש חם, אני מורידה קצת את האש, אפילו קצת נשרפה לי חמאה, אופסי, אבל לא נורא, אני פשוט מורידה את האש ואני נותנת לבצל, פשוט, מה זה? מצאתי חתיכת פטריה, לא נורא. אני פשוט נותנת לבצל להתקרמל משהו כמו איזה 10 דקות, רבע שעה, פשוט שהוא קצת יספוג את השמן והוא יהיה כזה חצי שקוף, אפילו אם הוא יגיע לכם למצב שהוא נהיה כזה חום, זה מעולה,
ככל שהבצל יהיה לכם יותר סבלנות לתגן אותו, המרק שלכם יהיה הרבה יותר טעים. ככה זה נראה אחרי איזה 10 דקות, רבע שעה, משהו כזה, אין לי מושג. זה פשוט היה על אש נמוכה, נמוכה בינונית כזאת, אז ככה זה נראה. זה השלב שבו אנחנו מוסיפים את הגזר שלנו. אם יש לכם סלרי, אז זה הזמן להוסיף גם אותו, אנחנו נוסיף אותם ביחד. אני נותנת ערבוב ואני נותנת להם ביחד עוד איזה 5 דקות, 7 דקות, לא יותר מדי, פשוט כדי שהם כזה יספגו את הטעמים אחד של השני. זה השלב שאנחנו מוסיפים את הפטריות שמפיניון. אנחנו מוסיפים בינתיים רק אותם, לא את הפטריות האחרות. ואני נותנת ערבוב ואני אסגור את זה, זאת אומרת אני אתן לו 5 דקות עם מכסה סגור, משהו כזה, כדי שהלחות כזה תחדור לפטריות והם יצטמצמו, ואז אני אפתח. אני אתן להם עוד איזה 15 דקות ואז אנחנו נמשיך להוסיף את שאר המצרכים. אז אני כרגע סוגרת ונותנת לו 5 דקות. אז ככה נראות הפטריות שלנו אחרי משהו כמו 5 דקות עם הסיר, עם המכסה יותר נכון, בסיר עם המכסה. וזה השלב שבו אני ארצה להוסיף את שאר הפטריות. אז חתכנו פה כבר את שאר הפטריות ואנחנו, כמו שאמרתי, משאירים את המים האלה, אנחנו לא זורקים אותם. אז אנחנו ניקח גם את הפטריות האלה ונעביר אותם, ונראה לי שאני אעשה את זה ואז אני אראה לכם, כי אני לא אצליח לעשות את זה עם המצלמה ביד אחת. אז העברתי גם את הפטריות האחרות, אני נותנת ערבוב, אני כרגע בשלב הזה יותר לא מכסה את הסיר, אני פשוט נותנת לו עוד איזה 5-7 דקות, אפילו אני אגדיר קצת את האש, פשוט כדי שהכל כזה יתאגן ביחד. ואז אנחנו תכף נוסיף גם את השום. אני מוסיפה את השום רק בסוף, כי אם אני מוסיפה, ושתדעו שזה טיפ בכלל באופן כללי, אל תוסיפו שום בהתחלה, כי אז הוא יכול להישרף לכם ואז הוא משנה את כל הטעם של האוכל שלכם וזה לא יהיה טעים. אז מוסיפים שום ממש ברגע האחרון. אז אני נותנת לזה 5 דקות ככה בכיף, ואז נוסיף את שאר הדברים. זה השלב שבו אני אוסיף את השום שלנו. מבחינת טבלון אני באמת שלא מטבלנת יותר מדי, אני לא שמה איזה טבלינים מיוחדים, אני שמה אורגנו. רגע, אני אפתח את זה כי הרשע עכשיו אני אעביר. אתם רואים, אני עושה באמת לפי העין, אבל אני יודעת, נגיד כפית. אני אוהבת שום גבישי, אתם יודעים, אז אני מוסיפה גם את זה. ממש לא חובה, אז כאילו כל מה שאני מוסיפה, אתם ממש לא חייבים להוסיף, כן? זה ככה, כל פעם אני עושה משהו אחר. כמובן מלח. אני משתמשת במלח ים אטלנטי. אחר כך כמובן שאנחנו נתקן טיבול אם צריך. נוסיף עוד קצת פלפל שחור, אני לא מוסיפה הרבה כי יש לנו את נעמי, אז בקטנה כזה. ובגלל שאני רוצה שהמרק שלי יהיה עשיר וסמיך, אז אני מוסיפה לו שיבולת שואל. עכשיו אפשר להוסיף גם גריסים, זה לא משנה, אני בכוונה מראה לכם את זה בקוס פלסטיק, כאילו לרוב אני שוב אני עושה את זה לפי העין, אבל אני אראה לכם את זה ככה כדי שתבינו פחות או יותר כמויות. יכול להיות שנצטרך להוסיף קצת, או שאולי סבתי יותר מדי, אבל you know, אני תמיד עושה את זה לפי עין, ואני יודעת שזה מעצבן כי אתם אוהבים כמויות מדויקות. אז זה בגדול מה שאני שמה. עכשיו זוכרים את המים האלה של הפטריות? אז מה שאני עושה, אני מעבירה את המים האלה ממש בזהירות, ותשימו לב שלמטה יש כמו הצטברות כזאת, בגלל זה אני מעבירה אותם בזהירות, כי אני לא רוצה את ההצטברות הזאת בתוך המרק שלי. אז אני ממש בעדינות שופכת, וברגע שאני רואה שזה כבר מתחיל כזה, זהו, אני חושבת שזה מספיק. ובעצם המים האלה זה ממש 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 ציר, כאילו זה ממש ציר של פטריות, זה נותן למרק הזה את כל הטעם העשיר שלו. אז זה כרגע, בואו נביא את זה לרתיחה. ואני מוסיפה כמובן, שמתי קומקום, ואני אוסיף לו עכשיו גם עוד מים בערך, אני חושבת שזה יעד לפה, אני לא יודעת כמה ליטר יש פה. אם למישהו יש מושג כמה ליטר יש בסיר הזה, אז תרשמו לי למטה. 5-3, אני לא, אין לי מושג, זה גם אין לי פה שום סימון, אז סורי. אבל אני חושבת שמבחינת נוזלים
יהיה פה לפחות 2-2.5 ליטר, משהו כזה. אז הבאתי את הקומקום, בואו נוסיף את המים. אני חושבת שככה זה מספיק. אז כמו שאמרתי, אני חושבת שיש פה אולי קצת יותר משני ליטר, 2.5 כזה, לא יותר. כמובן שבסוף בסוף אנחנו שמים את הפטריות, את התפוח אדמה שלנו, מלא. כן, ואני מוסיפה גם שני עלי דפנה בפנים. אני נותנת לו ערבוב אחרון, ואז אני אסגור את המכסה. אני שמתי כרגע על אש שהיא די גבוהה, אני אתן לו לרתוח, ואז אני אוריד את האש ואני אתן לו לפחות איזה חצי שעה, 40 דקות, משהו כזה, כדי שכל הטעמים ייפתחו לי במרק. וכן, אני אראה לכם עוד מעט, כשהוא יהיה מוכן כבר, אז אני אראה לכם את התוצאה הסופית. טוב, אז עברו 40 דקות, ואת האמת כבר רוצאתי מנה קטנה לקוסטרד, בגלל זה זה נראה כאילו יש פחות מרק, אבל וואי, זה יצא כל כך טעים, אומייגוד. אז כן, ככה זה אמור לראות אחרי חצי שעה, 40 דקות. אז אני עכשיו אכבה את המרק, ושיהיה לנו בתיאבון. וואי, תקשיבו, זה יצא מושלם. אז היום החלטתי שבא לי ריח של ספא בבית. אתם רואים כבר כמה נשאר בקושי, וזה של מאייר, אז יש לי את הנר הזה ממש, הוא חם, ממש הרבה זמן. קניתי אותו ב-iHerb, זה נר סויה, וואי, יש לו ריח מושלם של ספא, דיברתי עליו כבר נראה לי 800 פעם כבר, במהלך לא יודעת, שנה האחרונה, וכמו שאתם יכולים לראות, ממש נשאר לו טיפה, והוא מחזיק לי ממש הרבה זמן כבר. אז אני אשים לכם גם קישור אליו, אם הוא עדיין קיים, אני לא יודעת, הוא די ישן אצלי. אז כן, כל הבעיה, יש לי ריח של ספא עכשיו. איזה אדומה אני, אכלתי עכשיו את המרק וזה עשה לי לחיים אדומות, קצת התאפרתי, שמתי גבות, מאסקרה וקצת שפתיים, אבל יואו, תראו איזה אדומה אני, ממש עשה לי סומק יפה, החום והמרק הזה. אז נעמי עכשיו עוד שנייה מגיע כבר הביתה, הוצאתי לה גם מבעוד מועד כדי שיתקרר. יש לה פה מרק מוכן, ואני חייבת לנסוע, וואי מלא זה אדומה אני, ואני ממש חייבת לנסוע לסידורים שלי, כמו שאמרתי לכם, סופר פארם, ויש לי עוד כמה דברים שאני צריכה לעשות. אז זה כן, פשוט יאללה, בואו נלך ביחד. אתמול בערב נכנסתי לאתר איקמיסט, מי שמכירה, ובאתר הזה פעם, בכל אופן כשהייתי בראיון עם נעמי והרבה אחרי, הם היו מחזיקים מלא מלא מותגים של תינוקות, ולדה ומאם וטומי טיפי ולנסינו נראה לי קוראים להם, כאילו מלא מלא כל מיני מותגים שהייתי קונה מהם, כי אין שם, כאילו בקופה יורד לכם 17% של המאם כי זה אתר בריטי, והייתי קונה שם כל הזמן כאילו ערימות של דברים. עכשיו אתמול נכנסתי, אני לא יודעת אם זה אחרי בלק פריידי או שהאם הם הפסיקו לעבוד עם המותגים האלה, כי אני רואה את כל המותגים אבל הכל out of stock, כאילו אין שום דבר, כאילו ממש כלום, לא מוצצים, לא בקבוקים, לא רפידות הנקה, פשוט כלום. רציתי גם לקנות את ה... דיברתי על זה, על השמן לפטמות, זה של חברת לנזינה, זה מין בקבוקון סגול כזה, זה שמן לינולין, אם אני לא טועה ככה קוראים לזה, אז הוא ממש טוב, זה הדבר היחיד שהילד, כאילו שאפשר למרוח על הגבות. אומייגאד! שאפשר למרוח על הפטמות והילד אחר כך יכול לנוק וכאילו זה לא מסוכן. אז קיצר, פשוט לא היה, ובארץ נגיד הרפידות הנקה, נגיד אם שם, וואי אני אפילו לא זוכרת מחירים, אבל כאילו זה היה פי שתיים זול יותר מבארץ, אם לא יותר, זה היה כאילו זול, כאילו בארץ זה יקר יותר במוגזם. אז long story short, זה פשוט לא קיים, זה הכל out of stock, וזה ממש מבאס אותי, כי זה אומר שעכשיו אני צריכה לקנות דברים בארץ, ואין לי בעיה, אני מאוד אוהבת לקנות דברים בארץ, כל עוד אני לא מרגישה שעושקים אותי. ואם יש לכם איזה שהם אתרים, כי אני יודעת שיש ב-iHerb למשל ולדה, ויש להם כל מיני מנצ'קין נראה לי גם ב-iHerb, אבל אני יודעת ששם, קודם כל ב-iHerb אני כן משלמת 17
אני פשוט משלמת את המחיר של המוצר, כי הם לא עושים לי את ההנחה של ה-17% של הבריטים. אבל קיצר, אם יש לכם איזה שהם אתרים שאתם מכירים וסומכים עליהם ואתם קונים שם באמת כל מיני דברים לילדים, לתינוקות בעיקר, והם משתלמים והם מוצרים טובים, אז בבקשה תרשמו לי בתגובות, כי זה ממש מבאס אותי שאני עכשיו אצטרך לקנות הכל בארץ וזה יעלה לי מאות שקלים, ומה זה לא בא לי לבזבז את הסכומים האלה עכשיו? אוי, איזה סתומה יצרתי! במקום לפנות לאזור תעשייה, למקום שאני צריכה לנסוע אליו, אמרתי אולי אני לא אסע לסופר פארם, כי הסופר פארם נמצא מחוץ לעיר ולא היה לי כוח לנסוע עד לשם. ואמרתי, טוב, נו, אני כבר אנסה לקנות הכל במוצצים וזה, ו... פספסתי את הבנייה ועכשיו אני צריכה לנסוע ברול אופן לאזור הזה, אז אני כבר אכנס לסופר פארם. אוף! סופר פארם, סיימנו. אני אראה לכם בבית אם תרצו לראות מה קניתי. ואם אני כבר פה, אני אכנס שנייה לסטוק. אני אפילו לא אכנס, אני צריכה פשוט לראות מפה לשולחן, כי המפה שהייתה לנו קצת זכרונה לברכה, ואני כבר איזה, נראה לי שבועיים, אם לא יותר, אומרת לעצמי, ויקה, תלכי לסטוק, תראי אם יש מפות יפות, ותשימי על השולחן, כי זה שולחן לבן של איקאה, ואתם יודעים מה קורה לשולחנות לבנים. אז אני אנצל את הזמן הזה שאני פה, ואני אלך לחפש מפה. כבר כמה פעמים שאלתם אותי לגבי הנפה הוורודה שיש לי של הקמח, אז זה פשוט בכל סטוק נמצא, זה של החברה הזאת. עכשיו במקרה עברתי וראיתי את זה, אז אמרתי אני אצלם לכם. הנה, כך קוראים לזה, של החברה הזאת, של חברת מאמה, בבקשה. אז קניתי מפה ואני אראה לכם אותה כשאני כבר אחזור הביתה. עכשיו אני צריכה לקפוץ לעוד איזושהי חנות לא ממש מרגשת, אז נראה לי שכבר ניפגש בבית. אבל בואו תקשיבו, אני בהלם, לא, מה זה בהלם? אני לא בהלם, אבל אני כאילו כל פעם מחדש מופתעת מהמחירים הלא הגיוניים על מוצרי תינוקות בסופר פארם. באמת, זה מה זה מוגזם. אני, לשם ההשוואה, כאילו סתם בשביל הקטע, הלכתי לחשבונית ששילמתי, כאילו במייל, ישנה מאז 2016, באתר איקמיס, לא שדיברתי איתכם בדרך לשם, אני בדקתי את השמן של לנסינו, של לינולין, מה שאמרתי לכם עם ה... עם השמן לפטמות, כשהן כזה נזדקות וכואבות וכאילו כשמניקים, אז זה ממש ממש עוזר. זה עולה בסופר פארם 64 שקל. 64 שקל. אני הייתי בהלם כששמעתי את המחיר הזה. אני קניתי את זה באיקמיסט ב8 פאונד, משהו כזה. רפידות הנקה של לנסינו פה בשופרסל, בסופר פארם, 54 שקל, אני קניתי אותם באיזה 4 או 5 פאונד. אני פשוט, המחירים, ועוד קניתי כל מיני מוצצים פה, כי עוד היה מבצע במקום 40 שקל, אז זה עלה 30 שקל, סבבה, תודה. אבל בונה, אני קניתי את אותם המוצצים של אותה חברה ב-3-4 פאונד, ופה זה עולה 30 שקל במבצע. אני פשוט... אין לי מילים להביע את הזעזוע העמוק שלי. אני לא מבינה למה גם, כאילו, למה דווקא מוצרי תינוקות ואימהות הם כל כך יקרים? זה לא נשמע לכם הזוי? כאילו, למה זה כל כך יקר בארץ? אז אני מחזקת את מה שאמרתי לפני, ופליז, אם יש לכם אתרים שאתם קונים מהם מחול, או לא יודעת, מקומות שאתם קונים מהם שהם לא מחירים כאלה מופרכים, בבקשה תרשמו לי בתגובות, כי זה כל מה... נגמרו לי המילים מרוב ההלם, זה ממש ממש יקר, באמת. תשאיר לי. בהר, מוצד. אבל זה היה הכי מתאים ל... אני לא יודע איך אפשר לה...
כזאת למטבח. בסך הכל זה בסדר נראה לי, מה אתה אומר? בסך הכל בסדר, פגשתי סבדרה אחרת. מה אתה אומר? דווקא אני רטרו. רטרו כזאת, נכון? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. רואי? נעמי, תמזיקי עם אבא. כל הכבוד לנעמי. זהו. איך אני אשים אתכם ככה כדי שתוכלו לראות את כולם פה. קיצר, לפני, מתי זה היה זה? בואי, את רוצה לשבת לידי מה? בואי. לפני איזה שבוע קניתי דיספנסר וקניתי מפיות, תכף אני אראה לכם, יש פה 6,400 מפיות. פשוט לשולחן, קניתי את זה ושכחתי את זה באוטו של ההורים שלי ורק עכשיו קיבלתי את זה בחזרה. פשוט קונים את זה בחנויות מתמחות של בישול ואפייה ודברים כאלה, כאילו, אני לא יודעת, יש את זה בכל עיר. איפה שאתם קונים את הדברים המיוחדים לבישול ולאפייה וכאלה. בואי, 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 בואי. אז אפשר לקנות את זה. אז בגדול, אתם רואים, זה פשוט מפיות כאלה, זה בדיוק כמו שיש במסעדות, זה פשוט נוח כזה. לא, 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 לא. רגע, נעמי, תרגי, תרגי. זה מפיות בתיאבון כאלה, פשוט כתוב כזה בתיאבון, ויש את זה להורים שלי, ובגלל זה אני גם קניתי, כי ראיתי שזה... נזלת. כן, זה, לא, זה לא לנזלת, כי זה מאוד מאוד נוח, אז אמרתי, נקנה שיהיה לנו גם, אז בגדול ככה, כאילו זה הקטע הזה, אתם רואים? שמים דיספנסר, ופה יש את המפיות, ואני פשוט הולכת לשים את זה בשולחן. אז אני חושבת שאחד כזה מספיק בדיוק לדיספנסר כזה לשני הכיוונים. הנה. צ'לאם! אז אנחנו עכשיו נוסיף אותו פה על השולחן, ואת כל השאר אני פשוט אחביב הבוידם או משהו. דרך אגב, מה אתם אומרים על המפה הגריאטרית שלי? אני חושבת שבסופו של דבר היא סבבה. היא מתמזגת יפה עם הירוק שיש לנו במטבח. זהו, אז נשים את המפיות האלה כאן. וזהו, יש לנו פינת שולחן ממש חמודה, לא? בזמן שקוסטה מקלח את נעמי, אני ממש זריז אראה לכם את הדברים שקניתי בסופר פארם. קודם כל קניתי, מי שהמליצה לי בתגובות לקנות את התחתוניות האלה, לא תחתוניות, זה תחתונים חד פעמיים עם פד מובנה. יש פה 8 יחידות, זה... טוב, אני עכשיו אכבה. טוב, שנייה, אני צריכה לכבות את הכפתור של הדוד שמש, שנייה. קיצר, אז קניתי את התחתונים האלה. אני ראיתי שהיה להם גם את התחתונים אחת פעמים שאני רציתי לקנות, אבל משום מה הם עלו 18 שקל וזה נשמע לי מה זה מוגזם, כי אני זוכרת שבמוצצים קניתי את זה ב-8 שקל. אז לא יודעת, את האמת לא הגעתי היום למוצצים, פשוט לא היה לי כוח להגיע עד לשם, אבל יכול להיות שאני עדיין אקפוץ אולי בימים הקרובים, אבל בינתיים קניתי את זה, זה עלה 34.90. אז כן, קניתי את זה בעקבות המלצה שלכם. קניתי תחתוניות, לא מרגש במיוחד. קניתי את האוטרי בונים בייבי, יש לי כבר 2 כאלה. פשוט כתוב מגבוני אף, היפואלרגיים, רכים במיוחד. אז כן, כתוב מואשר בוויטמין E ופרוויטמין B5, מכילה לוברה וקמומיל, אינו מכילה אלכוהול וצבע. שתי חבילות של 36, פשוט קניתי את זה כי זה עלה, זה 10 שקלים, זה היה באיזשהו מבצע. כן, קיצר, זה פשוט יש להם ריח כזה של, או של אקליפטוס כזה, אז... קניתי עוד, קניתי 2 זוגות של מוצצים, אחד של 0 עד 2, ורגע אני אפקס לכם את זה, הנה זה אחד מ-0 עד 2 והשני מ-0 עד 6, ואת האמת אני רגילה יותר להשתמש באלה שהם סיליקונים, אתם רואים שפה זה, איך קוראים להם? לטקס הם קוראים לזה, את האמת עם נעמי אף פעם לא השתמשתי בלטקס, תגידו לי אם זה סבבה או לא, אין לי מושג, אני פשוט לקחתי את זה כי זה הדבר היחיד שהיה ל-0 עד 2, כי זה נראה ממש יותר קטן מ-0 עד 6.
של הסיליקון. בכל אופן לקחתי את שניהם במבצע 30 שקל לזוג, אז 30 ו-30, וזהו, כן, וואלה, זה היה ממש קצר. זה מה שקניתי הפעם. בכל אופן, אני חושבת שאני אסיים את הבלוג הזה כאן, כי זהו, כבר מאוחר ואני ממש רוצה לערוך. מחר אני נוסעת לתל אביב, ייי, תחזרו מחר, תראו את כל הכיף שלי בתל אביב. ואנחנו נוסעים עם קוסטה ביחד ברכבת, שזה גם כיף. ומילת הקוד הסודי, מי שהגיע עד לפה, זה כבר נהיה ממש מסורת, אז אנחנו ממשיכים עם זה. אני חושבת שהיום זה יהיה מאסטר שף. תרשמו לי למטה את המילה, את הצוות מילים, מאסטר שף, כי הכנו היום מרק ממש טעים והרגשנו מאסטר שף. אז מי שהגיע עד לפה, תרשמו לי מאסטר שף למטה, וככה אני יודע שהגעתם עד לפה וראיתם את כל הוולוג. וכן, זהו, אני חושבת שאני אסיים את הוולוג הזה כאן, ואנחנו ניפגש מחר. יאללה, ביי!